אמן. ערב טוב לכולם. אני שמח פה להיות בביתם של משפחת חקשורי היקרים פה בהרצליה. ואנחנו בערך בשעה הקרובה נדבר קצת דברי תורה. אתם יכולים לשאול אותי שאלות בכל נושא, אין בעיה. אני אתחיל ואתם תוך כדי שיחה יכולים להרגיש בנוח ולשאול שאלות. אני אספר עליכם על עצמי בדקה, רק שתדעו מי אני, כי חלקכם אולי פעם ראשונה רק רואים אותי. אני מרצה ליהדות 21 שנה. עשיתי בערך 5,000 הרצאות עד עכשיו, וסמינרים בכל העולם. יש לי אתר אינטרנט בשם הזר, שהוא נהיה אחד החזקים ביותר בעולם, יש שם מיליונים של צופים. הוא מודורג ב-0.1% בעולם מבחינת צפייה, שזה דבר, שזה נס בפני עצמו. ובפייסבוק, 106,000 איש פה בפייסבוק, ואנחנו שמים, יש מיליוני צפיות כל חודש, והרבה אנשים מתחזקים, ברוך השם. הרבה אנשים, ברוך השם, מתחזקים. ו... ערב טוב לכולם. שלום. ברוך אתה, ברוך העולם בורא פרי הגפן. אמן. אז ברוך השם, עם הכלים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו עכשיו, אז אנחנו מצליחים להפיץ הרבה תורה, והרבה יהודים שהיו עבודים לגמרי, מתקרבים לאט לאט. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה, לפני שנתחיל. מה לדעתכם הסיבה שקרוב לפחות 70% מעם ישראל הם חילונים? לא שומרי שבת, לא שומרי מצוות, חלק מסורתיים, אבל באופן כללי חילונים. מה לדעתכם הסיבה? אם היו שואלים אתכם עכשיו בוועדת חקירה, תגיד איך עם שהיה כולו חרדים פעם, איך היום 70% ממנו מנותק מהיהדות? מה הייתם עונים? אני אגיד לך, אנשים באו בכל כתבי העולם, בכל מיני מקומות. אנשים לא ראו את הדתיים ודברים כאלה. ואז פה התבוללות לגמרי. אנשים מחוץ מתחתנים, מתחתנות עם גויים או עם גויים יהודיות. אבל תראה, בוא אני אגיד לך קצת היסטוריה. עד לפני 210-220 שנה, כמעט ולא היה חילונים בעולם, נכון. לא באירופה ולא בארצות ערב. לפני משה מנדלסון, שהוא התחיל את תנועת ההשכלה, כל האירופאים בעולם, כולם היו חרדים. בכל מקום ומקום, הכל היה גטאות, היהודים היו מבודדים מן הגויים, כל המקומות הלכו לפי רבנים, לפי זה, הכל היה שחיטה חסידית או שחיטה ליטאית, ישיבות גדולות מאוד היו באירופה, עד שפתאום התחילה תנועת ההשכלה, זה באירופה. בארצות ערב, למשל מדינות כמו סוריה, ארצות ערב, מדינות כמו סוריה, עד עכשיו, עד לא מזמן, כולם היו דתיים. בתימן למשל, ידעתם שבתימן מעולם לא היה מחלל שבת עד היום, אפילו אחד לא, 2600 שנה. זה המקום היחיד בעולם שאף פעם לא היה שם יהודי אחד אפילו מחלל שבת. תמיד כולם שמרו שבת, זה נס גדול. אין, אי אפשר, אם היית נהיה מחלל שבת, איבדת את כולם, את החברים, את המשפחה, היית בודד בעולמך, אפילו המוסלמים היו דוחים אותך. נשארת לבד בעולם, אין לך למי להתחבר. תמיד שמרו שם על המסורת מאלף עטף. אבל מקומות שהמודרניזציה חדרה, למשל לוב, שבאו לשם האיטלקים, הביאו מודרניזציה, התחילו יהודים לרדת מן הדרך. מרוקו, שבאו הצרפתים, התחילו להכניס מודרניזציה, התחילו יהודים לאט לאט. והכי הרבה בעיראק ובאיראן, שבאו הקומוניסטים ופתחו את אליאנס, אמרו, הנה, יש יהודים, באו בנים ובנות ביחד, וחלק עזבו את הישיבות, והתחילו ללכת לבית ספר ולמדו עברית, ועלו לארץ הרבה, ובעקבות זה ראינו שלאט לאט קורה מה שקרה פה בארץ, בקום המדינה, הרבה אנשים באו מרוסיה ופולין, שהיה להם דעות קומוניסטיות, ועשו כאן מושבים וקיבוצים וכו', ולא כל כך היו מעוניינים בתורה, ולאט לאט גדל כאן דור
שלא ידעו תורה, אבל היום הכל מתהפך. הרבה אנחנו רואים צעירים שהם גם מחזירים את ההורים שלהם, ואפילו רואים הרבה רוסים, למשל אני מכיר רוסים בניו יורק, שלא היה להם ברית מילה. כל הזמן אני שולח אותם למוהל בגיל 50, גיל 60, עושים ברית מילה, בגיל כזה. הם רק עכשיו מגלים, עשיתי כמה סרטונים ברוסית, עם תרגום לרוסית, חילקנו להם אלפי דיסקים, הם אנשים משכילים, אז עשיתי סרט תורה ומדע ברוסית. הם פתאום קיבלו הלם, כי הם כולם עם תוארים, למדו במוסקבה, אנשים חכמים, לא טיפשים. פתאום השתגעו, מה? אנחנו לא האמנו באל. זה פתאום בא, נתן לנו ככה סתירה, ופתאום אנחנו רואים שבאמת הכל אמת. חלק מהם חזרו בתשובה, יש כמה עורכי דין, כמה גרים בברוקלין, בשכונה יוקרתית, התחילו לעשות שיעורי תורה, הכשירו את המטבחים. פלא פלאים, זאת אומרת, היום יש מהפכה בעולם. בכל אופן, אני רוצה להגיד לכם מהי הסיבה העיקרית. אם תשאל היום את כל היהודים בעולם, אחד אחד, תעצור ברחוב, סלח לי, מה תכלית החיים? אמן. תגיד לי בבקשה מה תכלית החיים. אף אחד לא יודע. תעשו ניסיון, תראו. שאל את ראש הממשלה מה תכלית החיים, אין לו מושג. שאל את נשיא בית המשפט העליון מה תכלית החיים, אין לו מושג. שאל את הדוקטור הכי גדול פה בארץ מה תכלית החיים, אין לו מושג. שאל שחקן קולנוע הכי מפורסם, אין לו מושג. שאל את העשיר הכי גדול בעולם, אין לו מושג. אף אחד לא יודע מה תכלית החיים. אז אני שואל אתכם שאלה. אדם שיחיה פה 70-80 שנה, כל החיים שלו, מעולם הוא לא הבין מה תכלית החיים. יש בכלל סיכוי שהאדם הזה ימצא מה תכלית הבריאה עבורו, שהוא בכלל יעשה את רצון הבורא? יש מציאות שאדם יעשה את הסיבה שעבורה הוא נברא, אם הוא בכלל לא יודע שיש כזה דבר תכלית החיים? לא. איך יש אפשרות כזאת בכלל? אם באים לאדם בן 70-80, אומרים לו, שמע, אדון משה, תגיד לנו בבקשה מה תכלית החיים שלך. למה נבראת? מה תפקידך בעולם? תכלית החיים היא לגדל משפחה טובה, חברים, ילדים, בנים, נכדים. בשביל זה היית יכול להיות קוף, לא צריך להיות בן אדם. גם קופים יש להם משפחה. זכר, נקבה, 5-6 גורים, כולם מתחבקים, קופצים על העצים, שוחים ביחד, אוכלים ביחד, מנקים אחד לשני את הכינים, ויש להם אחלה חיים. לא צריכים לעבוד 30 שנה לקנות בית, אין להם טראפיק להגיע להרצליה שעתיים, נסיעה של 5 דקות, אין להם דאגות, רופאים, מחלות, בעיות. ראית פעם קוף עם שיער לבן? תכלית החיים. אין לו דאגות. ראית קוף קרח? אין להם דאגות, אין להם לחצים, חופשיים. ראית נשר, איזה חיים יש לו? עובר את כל העולם ביום אחד, מסתכל, רואה, אוכל, מטייל, מה זה חיים? בערך 3/4 העולם היה מוכן להתחלף עם נשר. אז מה באמת? אז אני יכול לענות לך שאלה. כן. לשאלה הראשונה שלך, בנושא היהודים, כל יהודי יש את הניצוץ, ובואי אין. ואם מדליקים את הניצוץ הזה, אז הוא נתפס לזה. אז בעבר היה ישיבות, נחמן גידל את השני והשני את השלישי. ברגע שהעולם התפתח, התרחקו, לא שהתרחקו, לא מבינים, לא נוגעים, אז גם לא כלום. ואם אתה הולך לתכלית החיים, זו שאלה השנייה. שאלה השנייה, תכלית החיים, נכון, לקופים, לעריות, נתן לגדל ילד. לנו יש שליחות פה, ואנחנו הפרוסטור. כל אחד בהתאם למה שעשה ועושה, צריך לעבור את הפרוסטור הזה. וגדול מזה, זה להלל, לקדש, לומר, לזכות הקדוש ברוך הוא על עולם שבא. זה תכלית אחת. כן. אם הם מבינים, הם לא מבינים. אני הייתי צריך קצת לפרט בשאלה שלי, מה תכלית החיים לא על פי התורה. פי התורה בטח יודעים, התורה באה ללמד את תכלית החיים. אתה כבר צדיק ברוך השם, אז אתה כבר נתת לי את התשובה הדתית. אני אומר לשאול אנשים ברחוב, שאתה שואל את ראש הממשלה, הוא לא יודע את התשובה הדתית. שאתה שואל את הדוקטור בתל אביב, הוא לא יודע מה זה התורה, התשובה הדתית. אתה שואל אותו, תגיד למה אתה חי? אז אני אגיד לכם מה הם יענו. להרוויח, להיות מצליח בעסקים, זה שאיפה שלו.
להיות בריא, לחיות חיים טובים, ארוכים, בריאים, כמה שרק אפשר, להתחתן, להביא ילדים, ויש כאלה, רוצה להיות ספורטאי, רוצה להיות שחקן קולנוע, רוצה להיות שחקנית, רוצה להיות דוגמנית, רוצה להיות מפורסם, כל אחד יש לו חלומות. אבל בסך הכל, תראה, כולם יגידו אותו דבר, להיות עשירים. ואחרי זה הם אומרים אין כלום. כן, להיות עשירים, אומרים, רוצים להיות עשירים. מה אומרים אנשים? תן לי להיות עשיר, תן לי להיות בריא, תן לי שיהיה לי אישה וילדים טובים, זה תכלית החיים. זה רוב האנשים. יהודים, גויים, חילונים, דתיים, כולם יגידו את אותו דבר. האם באמת זו תכלית החיים? האם נאמר שזו תכלית החיים? אם זו תכלית החיים, בשביל מה אתה צריך להיות יהודי? זה גם ביל גייטס היה לו את השאיפות האלה. זה, כל גוי באמריקה זה אותו דבר. אין שום הבדלים בין השאיפות האלה לשאיפות של גויים. וגם בעלי חיים רוצים חיים טובים. ראית פעם כלב שהוא בא פה לפח זבל בהרצליה והוא מתחיל לחטט בסקיות, הוא לא יודע מה להתחיל לאכול, צ'ייניז, פרז'ן, אמריקן, אני יודע מה, כל מיני, הוא מתלבט. אז תגיד לי, רגע, מה אתה משווה אותי לכלב שאוכל מהזבל? אני אוכל בשולחן יפה, סכין, מזלק, טרי, נקי, טעים, מה הכלב אוכל את השאריות שלי? זה בגלל שאתה אדם ברדת. אז אם יגידו לך לך תאכל מהפח, אתה לא יכול לאכול מהפח, אפילו אם זה טעים. בגלל שאתה יודע שזה לא ראוי. אבל הכלב אין לו את הבינה הזאת, שהוא אוכל מהפח, הוא נהנה בדיוק, ואולי אפילו יותר ממה שאתה נהנה. הוא גם לא טרח על האוכל. לפעמים אדם מבשל לעצמו, אשתו מבשלת שעתיים ארוחה. קונה, מנקה, מקלפת, חותכת, מבשלת, מגישה, ועוד שוטפת בסוף כלים וכו'. כל זה בשביל 10 דקות תענוג, שנהנים מהאוכל, מתפוצצים, זהו. אבל הכלב בא, אני מוכן, כל לילה, בחינם, אין לו שום בעיה, והוא בכלל לא מרגיש מסכן, שהוא אוכל מהזבל. אז מי יש לו חיים יותר טובים? רוב האנשים בעולם, הם סובלים, הם לא נהנים כמו הבעלי חיים. בעלי חיים נהנים, יש להם חיים טובים, חופשיות, אין להם צרות, אין להם חוקים, יכולים להרוג, יכולים לעשות מה שרוצים, אין להם שום חובות, שום מטלות, שום כלום. אז יוצא לכאורה שמצד אחד אנחנו רואים שהעולם נברא עבור האדם, מצד שני לכאורה רואים שהחיות יש להם חיים יותר טובים משלנו. אז איזה מין משהו פה, סתירה פה. אז בואו אני אסביר לכם, נלך מהשלב הראשון, נלך מהשלב הראשון עד לשלב השני והשלישי וכו'. יש כלל בעולם, אדם יש לו common sense, יש לו בינה. לחשוב, מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? מה ההבדל? אז לכאורה זה נשמע מילים נרדפות. כשאומרים חוכמה, בינה ודעת, אז אנשים חושבים, זה מילים נרדפות. כן. מה זה חוכמה? אומרים לחסה ישר, פנייה שנייה ימינה, פנייה שלישית שמאלה. זה חוכמה, זה כל אחד מבין. לא צריך להיות גאון בשביל זה. מה זה בינה? היכולת להבין דבר מתוך דבר. דבר מתוך דבר. זאת אומרת, אתה לא חכם, אתה נבון. זה עדיף על חכם. נבון, הוא יכול לחקור בראש שלו. כמו שאני אמרתי לכם קודם, לפני שחלק פה הגיעו, שהגמרא אמרה שרבי יהודה הנשיא נתן שיעור, ומישהו שם אכל שום, הוא ביקש מי שאכל שום שיצא, ואחד יצא, ואני אמרתי, מזה אני למדתי שהכיתה הייתה קטנה. אני לא הייתי שם לפני 2000 שנה. אבל אני יודע שהכיתה הייתה קטנה מסיבה פשוטה. אם זה היה כיתה ענקית, זה לא היה מפריע. כיוון שזה היה חדר קטן, זה הפריע. הנה, זה נקרא בינה. או שאומרים לך 2 כפול X שווה 6, לא אומרים לך כמה X. אתה חוקר ומבין ש-X שווה 3. זאת אומרת, המשטרה אמרו, בזירת הרצח נמצאו עקבות של בוץ על השטיח הפרסי. מה הבנו? שהיה גשם באותו יום. זה לא אמרו בחדשות. זה נקרא בינה. כמה שהבינה שלך יותר מפותחת, אתה בלש יותר טוב. כמו שהיה שרלוק הולמס, הבלש המעולל. מאיזה וילון שהיה טיפה זז, הוא כבר אמר לך 20 צעדים קדימה. זה קרה ככה, אתה רואה פה, זה החליפו לפני שנה, זה החליפו לפני חודשיים, ומזה מבינים שזה לא אותו בעל הבית, ולכן כבר הוא הבין שזה לא מי שחושבים שהוא הרוצח. שימו לב, מדבר שהוא נראה שולי לחלוטין, אם נעל אחת הייתה פה ונעל אחת הייתה שם, הוא כבר מבין בזירת, גם חוקרים של פיגועים הם ככה.
כשהם רוצים לדעת מאיפה המחבל נכנס וזה, זה חוכמה גדולה. זה לא סתם באים ואומרים, טוב, היה פה פיגוע. לא, לא, לא. כל פרט, איך הפצצה, לאן זה הלך, רואים זה התפזר הרבה, התפזר מעט. כל דבר זה נקרא בינה. מה זה דעת? אמן. מה זה דעת? אני אגיד לכם משפט שחזל אמרו. דעת קנית? מה חסרת? מה חסרת? דעת חסרת? מה קנית? מה קנית? אומרים לך חזל, אם יש לך דעת, לא חסר לך כלום. ואם אין לך דעת, אין לך בעצם כלום. בואו רגע נסביר מה זה דעת. דעת זה היכולת להביא, היכולת אחרי שהבנת את כל מה שלמדת בחוכמה ובבינה, מה שאמרו לך מפורש ומה שחקרת בעצמך, ועכשיו יש לך את הידע הזה, כן? עכשיו אתה מסוגל ליישם את זה למעשים. פירוש, למדתי שאסור לחלל שבת, הבנתי שזה אות עם בורא עולם, הבנתי שהמחיר הזה יכול להיות יקר מאוד אם אני אמשיך בדרך הזאת, אבל זה לא אומר שאני אשתנה. רוב האנשים שומעים, מתעלמים וממשיכים הלאה. רוב האנשים שומעים, מתרגשים לכמה דקות וחוזרים מיד לשגרה. והנה אחד אמר, וואו, איך לא ידעתי את זה קודם? ההפסד עלול להיות גדול, אני חייב להשתנות. זה נקרא דעת שהביא אותו לשינוי. רוב האנשים בעולם אין בהם דעת. וחז"ל אומרים, מי שאין בו דעת אסור לרחם עליו. חז"ל שהיו הרחמנים הכי גדולים, והיו הבעלי מידות הכי גדולים, והיו הפסיכולוגים הכי גדולים שהיו אי פעם בעולם, והחכמים הכי גדולים שהיו בעולם בכל החוכמות, הם אמרו כמה דברים שלפעמים שאדם שומע אותם הוא קצת נרתע, אבל אחרי כמה שנים הוא מבין. אמרו, יש אנשים מותר לרחם עליהם, יש אנשים אסור לרחם עליהם, יש אנשים חובה לרחם עליהם, אבל כל דבר יש לו סיבות עמוקות. עכשיו אני שואל שאלה. אומרים לך, דעת קנית, הגעת למדרגה של דעת, לא חסר לך כלום. מה זאת אומרת לא חסר לי כלום? אין לי בית, אין לי אוטו, אין לי אישה, אין לי ילדים, אני יושן ברחוב, מבזים אותי ברחובות אנשים, זוז מפה, מה אתה יושן פה לספסל, מחר אני יושן בספסל אחר, אין מסכן יותר ממני. בקושי לפעמים יש לי אוכל, לפעמים אין לי מה לאכול, אבל יש בי דעת. כל מה שלמדתי מיד עובר למעשים. אומרים לך חז"ל, אתה מסודר, אין לך שום בעיה, אין לך כלום, אין לך מקום לישון. כל יום אתה צריך, אולי מישהו ירחם עליך, בוא בוא תשן אצלי בגראז'. אומרים לך חז"ל, דעת קנית, אתה מסודר בחיים, אין לך מה לדאוג. מצד שני אומרים לך, דעת חסרת, מה קנית? אין לך כלום, אתה לא שווה גרוש. מה זאת אומרת אני לא שווה? אני ביל גייטס, יש לי 5,000 פועלים, משתחווים לי ברחוב, כולם עושים לי כבוד, אני ברוך השם בריא, אני הכי חכם, אני ראש ממשלה, אני האיש הכי חשוב בעולם. מה זאת אומרת? אז אין בי דעת. אומרים לך חז"ל, אתה לא שווה גרוש. אבל לא רק על אחד כזה חז"ל אמרו שהוא לא שווה גרוש, יותר גרוע. תלמיד חכם, אתם יודעים מה זה תלמיד חכם? אתם מכירים, הכרתם את הרב עובדיה, הרב קניאבסקי, הרב שטיימן, אלה ענקי עולם, נכון? ענקי תורה. בתקופה של חז"ל, אפילו צ'אי, הם לא היו יכולים להגיש. שהיה רבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא, אם היה דוגמה, עם כל הכבוד, שהם גדולי עולם ומי אנחנו עפר לרגליהם, אם היו אומרים לרב עובדיה, זכית בזכות להגיש כוס תה לרבי עקיבא, או רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה רוקד כל החיים שלו משמחה, שזכה בכלל להיכנס אצלם בלימוד, איפה היו מחיים מתים, עופות היו נשרפים, זה לא אנשים, זה מלאכים אלה. איפה בדור שלנו יש כאלה אנשים? אז אומרים לך חז"ל בדורם, לפני 2,000 שנה, תלמיד חכם, משמע כל החכמים ביחד בעולם לא ישבו לאחד מהם. זה לא הגזמה. בגדלות שלהם, רבי שמעון אחר, קראת את הזוהר, תראה איזה חוכמה. מי יכול לכתוב זוהר היום? מיליון חכמים תביא לא יכתבו דף בזוהר, כן? אומר לך, תלמיד חכם בזמנם, שיודע את כל התורה בעל פה, הכל, אין שאלה בחיים שהוא לא יודע עליה. וגם ידעו 70 שפות החכמים, ישבו בסנהדרין. בשביל לשבת בסנהדרין צריך לדעת 70 שפות, כי דנים כל אדם ואדם בשפתו. אחד בא מדבר פרסית, לא מביא מתורגמן,
כי מתורגמן יכול לזייף במילה שניים, וזה יכול להיות חיים ומוות. חייבים הם היו להבין את כל החכמים, היו יודעים את כל חוכמת המכניקה, כל חוכמת הגיאומטריה, חוכמת הטבע, חוכמת הרפואה, אסטרונומיה. אנשים לא יודעים מה זה חז"ל. יש לי הרצאה שלמה רק על הידע בחז"ל, רק אנשים ראו את זה, השתגעו, כי היו עושים צחוק מהגמרא, חכמים המציאו את זה. ברגע שהבינו מי זה חז"ל, התחילו לראות, אמרו אני בלי נדר, בחיים לא ידבר מילה בכלל נגד רבנים. עכשיו שאני הבנתי מה זה חז"ל, כן, אז אומרים לך חכמים, תלמיד חכם שמידותיו רעות, נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. פחד מוות לשמוע כזה דבר. זאת אומרת, אחד בזמנם, שהיית שואל אותו כל שאלה שאתה רק יכול, מה נותן לך שעות דרשות, מוח של מחשב, הכל, הכל הוא יודע. אבל מה? עצבני. אין לו סבלנות. זלזל קצת בטיפשים. קנאי. למה הוא התמנה לנשיא הישיבה ואני לא? זה מידות רעות. קנאה, התאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. משהו בו לקוי? משווים אותו לעכבר המת בשוק. אז אני שאלתי, מחילה מכבודם של חז"ל, אני הפשוט הקטן, סתם שואל שאלת אדיוט, לא יכלו להשתמש בביטוי קצת יותר מכובד? סוף כל סוף מדברים כאן אחד, שאם היה חי בדורנו היינו מתעלפים שרואים אותו. זה לא איזה עכשיו איזה ארכי פרחי מהשוק. מדובר כאן באנשים ענקים שישבו כל החיים למדו תורה, אז לא זכו לתקן את כל המידות. יש להם 4-5 בעיות. תדע לך דבר אחד, אני אספר לך על היתוש הזה שהולך שם. אני אספר לך משהו על היתוש הזה. אתה חושב שאני אולי משוגע, אבל אני אגיד לך את האמת. היתוש הזה זה גלגול של מישהו. ואני אספר לך מעשה, ואתה יכול לראות את זה בעצמך בעיניים, שאני לא מספר לך סיפורים. יש כל יום רביעי שאני מדבר במקום, בקווינס, בניו יורק, בפרש מדו, עכשיו בניו יורק חורף. אני לא צריך לספר לך חורף עכשיו. נובמבר, דצמבר, אין יתושים. אין יתושים בחורף, אין, גם אם ירצו לא יכולים לבוא. ויש כל יום רביעי אני מתחיל דרשה, וכל יום רביעי איך שאני מתחיל לדבר מופיע איזה יתוש, עומד ליד העין שלי כל הדרשה ככה, כל הדרשה, איך שאני מסיים את הדרשה, אני אומר ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, הוא הולך, 3 חודשים ככה. תראו את זה בווידאו בעצמכם, בווידאו אתה יכול לראות את זה. אתה לא מבין, אנשים לא מבינים שהרבה מהאנשים שהיו רשעים מגלגלים אותם בבעלי חיים. לי יש משפחה שהם חזרו בתשובה, הם היו בהתחלה חילוניים, כולם היו קצינים גדולים בצבא, ואחד מהם הוא שופט בבית משפט פה בחיפה, וכל המשפחה חוץ מהשופט חזרו בתשובה, ואז הם עברו לגור בירושלים. והיה להם כלב קטן, בילי. פה בארץ, כל הכלבים, יש להם שמות אמריקאים. בילי, ג'וני, סטיב, בסדר. אז עכשיו נתנו לכלב הזה שם בילי. בילי הזה, ככה יש לו טלטלים, קטן, כלב קטן. עכשיו שהם חזרו בתשובה, הם עברו לשכונת הבוחרים בירושלים, שם כולם חרדים. לא שווה עכשיו להסתובב שם עם כלב, כולם רבנים, ואתה מביא לנו כלב לבניין. אז הדוד שלי עליו השלום היה מת מבושה. שהוא צריך להוריד את הכלב 3 פעמים ביום, ומסתכלים עליו כל החסידים. אז הם אמרו, מה נעשה? אז אמרו, טוב, נתפטר ממנו, ניתן אותו לבן שלנו שהוא יגדל אותו. שמו אותו ברמלה. כמה מרחק מרמלה לירושלים? יש איזה 60 קילומטר, לא יודע, משהו כזה. חזר ועלה לקומה שנייה, עמד ליד הדלת. מצא את הבית לבד. איך? לא, אין פה חוש ריח, הם נסעו באוטו. הגיע עד לבית שלהם ברמלה וישב קומה שנייה, הם באו, קיבלו שוק. מטלפנים, אופר, איך בילי הגיע לפה? לא יודעים, הוא ברח, מחפשים אותו. הוא פה הגיע לירושלים, הגיע 60 קילומטר. מרמלה לירושלים. עכשיו חכו, זה רק התחלת הסיפור. דודה שלי מגישה לו בתשעה באב אוכל, לא אוכל. 17 בתמוז, לא אוכל. 10 בטבת, לא אוכל. כל שער השנה זולל בלי הפסקה. יום כיפור, לא אוכל. 5 צומות בשנה, במשך 14 שנה הוא לא אכל. זה מה שכתוב בזוהר, מגלגלים בגלגול של כלב לא עלינו.
יש אנשים שמתגלגלים בדומם, בקירות של בית הכנסת. אני הכרתי אישה אחת שיש לה עיניים רוחניות. היא רואה את כל מה שיש, היא רואה דברים באוויר, נשמות, גלגולים, הכל. היא מסתכלת על המצח של הבן אדם, היא רואה פרצופים של אנשים. היא אומרת, לפעמים אני רואה חור שחור, לפעמים זה. היא אומרת, הלכתי לכותל, התחלתי לראות. אלפים של פרצופים של אנשים בקירות. אלפים של פרצופים. אז פעם אחת היא אמרה לי, באחד השיעורים, אני עכשיו רואה על המצח שלך אותיות. היא לא יודעת עברית, היא אמריקאית. היא לא יודעת מילה בעברית. היא אומרת, אני רואה על המצח שלך אותיות. אמרתי לה, תציירי מה את רואה. התחילה לצייר פסוקים מהנביא ישעיה, היא כתבה. פסוקים, ככה, התחילה, היא לא, מסתכלת, והיא לא יודעת מה היא כותבת, כמו שסינית. אם אני עכשיו אראה את אותיות בסינית, אני מצייר, אני לא יודע מה זה. התחילה להגיד פסוקים. והיא אומרת, אני חיה בפחדים. אני פוחדת שבעלי יגלה את זה, היא רק שנה נשואה. זאת אומרת, אני כל הזמן בפחד, אני לא נרדמת בלילה מרוב ממה שאני רואה. יש אנשים כאלה, הכרתי אחד כזה בקנדה גם. יש כאלה שהעין שלהם רואה. הקדוש ברוך הוא שברא את האדם, הוא תכנת את העין שלו, הזוהר אומר, שלא יראה את המזיקים שיש בחלל האוויר. לא יראה נשמות, לא יראה שדים, לא יראה מלאכים, לא יראה את כל מה שקורה מסביב. אבל בעלי חיים כן רואים. הרבה פעמים תראה, אתה יושב לבד בבית, שקט ושלווה, שקט, דממה, פתאום אתה רואה החתול או הכלב, מסתכלים ככה, מתחילים פתאום להלל ובורחים, ומסתכלים, ואתה מסתכל, מה יש פה? והוא כולו רואה את ככה, וזה, הם רואים דברים. בגלל שהעין שלהם עובדת בתדר שונה, גם המצלמות, הרבה פעמים מצלמים, ובצילום יוצאים כל מיני רוחות של אנשים. יש תמונות שלמות באינטרנט שאספו אנשים. אני נתתי דרשה במיאמי באיזה בית, סיפרתי חיים אחר המוות, הרצאה חיים אחר המוות. ובא לי בעל הבית, אומר לי, בוא אליי לחדר, אני רוצה להראות לך במחשב משהו. פתח את המחשב, יראה תמונה, הוא יושב בתוך מיניוון, עם הבן שלו הקטן, שניהם בשורה הראשונה, צילמו סלפי, ומאחורה יושבת אישה זקנה, אומר, אתה רואה את האישה הזאת? זה אמא של אשתי, היא כבר 7 שנים נפטרה. כל קו בפנים שלה רואים, ככה, קווים של הקמטים, הכל. אומר, תראה איזה פרצוף. בחיים מישהו יאמין שהאישה הזאת 7 שנים מתה, אז לא מזמן צילמנו את התמונה הזאת. בתוך האוטו הרוח שלה, בזמן שצילמנו, אבל הם לא ראו אותה. המצלמה קלטה את זה. יש, בהרצאה שלי אני מראה תמונות של רוחות שאנשים צילמו, אחד צילם את הילד שלו, פתאום רואים איזה זקנה ככה מאחורה. צילמו כל מיני בגן הרפתקאות, פתאום רואים איזה איש. לא יודעים, לא תמיד יודעים מי זה. זה בגלל שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שהעין של האדם תראה את זה. אותו דבר קולות. יש הרבה קולות פה באוויר, גלי רדיו, קולות, כל מיני דברים שאנחנו לא שומעים. אבל אם תשים משדר, המשדר כן קולט. לדוגמה, הגמרא אומרת, בשעה שקורטים אילן, עכשיו אתה לוקח גרזן, אתה מכה עכשיו בעץ, מה אתה מרגיש? כלום, סתם, תן לו מכות. קולו הולך מקצה אחד של העולם ועד הקצה השני. האילן, העץ, שמקים בו עם הגרזן, הוא צורח מכאבים. למה הקדוש ברוך הוא עשה שהאוזן שלנו לא תשמע? אם היינו שומעים, לא היה בית אחד בעולם. אנשים היו פוחדים להקוט את העץ. מה, אתה נותן לו מכה, צורח, איי! אז אנשים היו אומרים, בוא נגור באוהלים, עזוב. עכשיו, איך מכינים באמריקה בתים? הכל עם עצים, עושים את התבניות וזה. בקיצור, אנחנו רואים שהעולם הוא הרבה יותר עמוק ממה שאנשים מבינים. יש כאן גלגולים, יש כאן עניינים. הרבה פעמים אנשים אומרים, למה הצדיק הזה סובל? בהנחה והוא באמת צדיק. אתה יודע מי הוא היה בחיים הקודמים שלו? פעם איזה אחת אמרה על איזה ילד שהוא חולה, לא עלינו. אז הוא אמרה, למה הילד המסכן הזה צריך לסבול? מה הוא חטא? אפילו בר מצווה עוד לא היה לו. הוא גם ילד דתי, אז גם תגיד, מה, הוא שומר מצוות, מסכן, מברך, הולך לישיבה, אז מה הוא הספיק לחטוא? מה, הילד בן 6-7 הוא כבר חטא? מה, הוא לא מבין כלום עדיין. למה הוא צריך עכשיו בתי חולים, זה, הקרנות, כל הדברים האלה? אז אני אמרתי לה, תגידי, אני שואל אותך שאלה. עכשיו אנחנו רואים את הילד הזה, הלב נשבר, נכון? הלב נשבר. אבל האם אנחנו יודעים מי הילד הזה היה לפני 7 שנים? שנה לפני שהוא נולד? גלגול ותיקון. אז אני אומר, אנחנו יודעים מי הוא. אם עכשיו היו מראים לך שזה גלגול של סדאם חוסיין, גם היית מרגישה רע עליו? לא. סתם, אני נותן דוגמה. נותן דוגמה.
ודאי, זה ודאי שלא, אבל סתם איזה מישהו אכזר ויותר רוצח, אני יודע, שעשה הרבה צער לאנשים. ברגע שהתברר שהילד החמוד הזה זה בעצם הנשמה של הרוצח ההוא, מיד הלך כל הרחמים, אתה יודע מה? שיקבל מה שמגיע לו. זאת אומרת, אדם אין לו יכולת בכלל להבין את החשבונות של השם, בגלל שזה הכל המשכים, גלגולים. לפעמים אדם נענש על גלגול שלפני 500 שנה, יש ראיה במרדכי ואסתר. דברים שהם עשו השפיעו, דברים ששאול המלך עשה השפיעו על מרדכי ואסתר 500-600 שנה אחרי ששאול נפטר. הם קיבלו כל מיני דברים בזכות הסבא שלהם שאול שהיה צנוע. כל מיני דברים כאלה. החשבון של הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד עמוק. חוץ מזה אני אתן לכם דוגמה. אדם לפעמים הוא 80-90 אחוז צדיק. אדם טוב, מידות טובות, עוזר למסכנים, מכבד אנשים, שומר שבת, מניח תפילין, לומד תורה כל יום. אז הוא באמת בסך הכל ביחס לעולם, הוא באמת במדרגה יפה. אבל יש לו 10-20 אחוז עבירות. נגיד, פעם העליב איזה בן אדם, או שפגע בו, לפעמים אולי בעסק הוא גנב את השותף שלו לפעמים, כל מיני דברים כאלה. זה לא שהוא בן אדם רע, היה ביניהם איזה ריב או משהו, אז לקח ממנו משהו. או שפה ושם חילל שבת בלי כוונה, או אני יודע מה, או שמישהו ביקש ממנו פעם עזרה חשובה והוא התעצל ולא הלך לעזור. בסופו של דבר זה מצטבר לאלפים של עבירות, אלפים. אבל באיזשהו מקום צריכים לשלם על האלפים האלה. לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אני יכול לתת לך חיים טובים עד גיל ארוך ובלי בעיות ושום בעיות, לא מחלות, לא הפסדים כספיים, לא צרות עם הילד, כלום. אבל אז אתה עם 20 אחוז של צרות שאתה צריך לשלם שם. אני מעדיף לעשות לך טובה, 4-5 שנים, לתת לך כמה סתירות, במיוחד לעת זקנה, קבל פה סתירה, קבל שם סתירה, קבל פה קצת כאבים וביזיונות ולא יודע מה, ואני אנקה אותך לגמרי, ושם אותך בחיי הנצח אקספרס, לא תעבור, לא בגיהנום ולא באף גלגול ולא כלום. או שאני אתן לך לחיות כמו שאתה רוצה לחיות, ואז בסוף תשלם פי 100 יותר גרוע. כי שם זה עולם האמת, אין הנחות, אין חוכמות. שם השטן מקטרג, אין חוכמות בבנן של מעלה. מה אתה מעדיף? ודאי שאדם שיעשה את החשבון, אתה יודע מה, תן לי קצת עכשיו מאשר הרבה אחר כך. אבל בסופו של דבר, כיוון שאדם אין לו אמונה, אז הוא חושב שזה מקרה, למה דווקא אני? למה עליי נפל? אז בגלל שהוא כל הזמן השטן אומר לו, אתה רואה כמוך צדיק וככה אתה סובל, אז הוא מתחיל שיהיה לו רפיון באמונה, ואז המסכן הזה מפסיד הכל. הוא מדרדר, יורד, ואז לא רק שלא זכה, עוד מפסיד הכל. לכן צריכים לדעת, מה שלא מבינים זה לא אומר שזה לא אמת. פשוט לא מבינים. מישהו אומר לך, למה צדיק כמוך קורא לו כזה צרה? מיד תגיד לו, מגיע לי כל מה שקורה לי והרבה יותר גרוע. ותודה להשם שהוא כזה רחמן. ככה תענה מיד. כי אם לא, אז שאתה תעמוד מול הקדוש ברוך הוא יגיד לך, תראה, הטיפש הוא אמר לך את מה שאמר. איך לא מחית על כבודי? בזה ששתקת, נתת לו פתחון פה להגיד שאני לא שופט צדיק. שאני נותן לאנשים מה שלא מגיע להם. איך לא מחית על כבודי? מה? הרי אתה יודע שאני שופט, אני אל האמת והצדק. אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אז ברגע שאמרת, כן, כן, אני לא יודע מה השם רוצה ממני, אני לא מבין בעצמי. מה אמרת לרשע ההוא? אתה רואה, אין דין ואין דיין, אין צדק. לא משתלם להיות צדיק. מה אומר הקדוש ברוך הוא? חזקו עליי דבריכם, מחילה. חזקו עליי דבריכם. נמאס לי לשמוע את התלונות שלכם. מה הפירוש? שאתם אומרים, אין שופט בארץ. שמה ששב יעבוד צדיק את השם, סתם. מה יוצא לך מזה שאתה דתי? חזרת בתשובה, נו מה יצא לך מזה? רק צרות נהיה לך מאה שחזרת בתשובה, ככה אנשים מדברים. הנה אני עושה מה שאני רוצה, תראה איך אני בגיל 80 משחק טניס, ואתה עם כל הצדיקות שלך בקושי זז. אז מה עכשיו? תמיד תזכרו את פרשת ואתחנן. שלושה פסוקים אחרונים בפרשת ואתחנן. מי שמדבר ככה, תגיד לו רק שנייה, תביא לו את החומש, פרשת ואתחנן, שלושה פסוקים האחרונים. אני אל האמת והצדק, אני אל קנה, משלם לאוהביי
לשומרי מצוותיי לאלף דור. מי שאוהב אותי זה פירוש מי ששומר את המצוות שלי. מי שמנשק מזוזה זה לא מספיק. מי ששומע בקולי זה סימן שהוא אוהב אותי, מכבד אותי ועושה מה שאני אומר לעשות. אני אל האמת, אני אל קנה משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי לאלף דור. אבל חיים רק דור אחד. אל תדאג, יש הרבה גלגולים. אל תדאג. אני חייב לך לאלף דור, לא לדור אחד. טוב. הוא משלם לרשע, רק אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. אלה ש... מה זה רשע? רשע זה לא אדם רע, לא לטעות. יש הבדל בין רע לרשע ויש הבדל בין צדיק לטוב. יש אדם טוב לב, רשע. יש אדם רע לב, צדיק. לכאורה זה נראה סתירה, אני אסביר. יש אדם נולד אכזר, לא טוב, לא נחמד, לא חברמן, לא חביב, לא נעים להיות בחברתו. פרצוף קר, פרטישה באב, כזה קר, אומרים לו שלום, בקושי עושה טובה שעונה. אבל לומד תורה, מניח תפילין, מתפלל, לא גונב לעולם, לא מדבר מילה לשון הרע, שומר על העיניים, רועד מהקדוש ברוך הוא. יש לו יראת שמיים. האופי שלו קר ואכזר, אבל הוא עובד על עצמו, נלחם באכזריות שלו, זהו. ויש אדם, מה זה טוב לב? אז בואו תאכלו אצלי, אני אדאג לכם, קחו הביתה ונחמד וכולם אוהבים אותו ומספר בדיחות ואף פעם לא פוגע באנשים, כזה מתים עליו. איזה בן אדם, רשע גמור, מתגלח בתער, נוסע במכונית בשבת, עובר על החוקים הכי חשובים בתורה כל הזמן, אף על פי שהוא בן אדם נחמד. זה מה שהרבה לא יודעים, הם לא מבינים, יש רע ויש רשע, זה שני דברים שונים. רשע זה לא אדם רע, אמן כזה רשע, לא. רשע זה האדם הכי נחמד בעולם. רק מה? אינו שומע בקול הקדוש ברוך הוא. השם אמר, לא תבערו אש מכל מושבותיכם ביום השבת, והוא כן מדליק אש. השם אמר, אסור לי להשחית את הזקן עם תער, מתגלח בתער. אומרים לו, קח מכונה אותו דבר. לא, לא. נוח לי עם התא. אומרים, תראה, הנה, באת לחתונה, צד אחד גלת כשר, צד אחד חזיר. בוא לגלת כשר. אז הוא אומר, אני לא מעל משטויות האלה. הולך בכוונה, אוכל חזיר. זה נקרא רשע, וזה לא שוב אמרה. תעשה איתו עסקים, מילה זה מילה, כבוד זה כבוד, מכבד אותך. הכל טוב ויפה. לא פוגע באנשים, לא פושטק, לא גנב, לא מקלל, מלומד, תואר ראשון, תואר חמישי. אבל מה? עובר על חוקי השם. ולכאורה, אדם שהוא לא כל כך נחמד, אבל שומע בקול השם, נהיה צדיק. זה הרבה לא מבינים, בגלל זה הרבה מבלבלים בין רע לרשע לבין צדיק וטוב. זה לא שייך. זה יכול להיות צדיק שהוא טוב, צדיק שהוא טוב וצדיק שהוא רע. יכול להיות רשע שהוא טוב ורשע שהוא גם רע. יש כאלה שהם גם רשעים בתורה וגם רעים בחיים. ויש כאלה לא, הם טובים בחיים, אבל הם רשעים בתורה. זה כל העניין. אז כשאומרים רשע, אנשים נפגעים. איזה רשע הוא? מה אתה קורא לי רשע? אני לא אמרתי שאתה בן אדם רע. להפך, אני מת עליך. מה זה רשע? רשע פירוש שאתה מתגלח בתער. זהו, זה כל מה שאמרנו. כי אתה לא שומע בכל התורה. זה כתוב פסוק מפורש. אז תשאלו אותי, טוב, אולי הוא לא מאמין בתורה. הוא גדל בקיבוץ, מה אתה רוצה? נכון? אז אני אומר, תביא אותו אליי 10 דקות, אני מראה לו, אין, לא יהיה לו מה לענות בחיים. אף בן אדם ב-21 שנה שדיבר איתי, לא היה לו מה להגיד בסוף. כולם, כולל מושל מדינת ניו יורק, פרופסור להיסטוריה, הוא בא להתווכח איתי, 3 שעות ישב. הקונטרולר של כל ניו יורק סטייט, כל הכוח של ניו יורק סטייט, כל ה-FBI, כולם בחתימה שלו, כל הכסף ביד שלו. ביהודי בן 68, פרופסור להיסטוריה, חבר של קנדי, היה איתו באותו כיתה. תשימו את השם שלו, 100,000 יוצאים בגוגל. היה לנאבסי, האיש הכי חזק בניו יורק, הוא היה עד לפני כמה שנים. הוא בא אליי בגרייטנק, בהרצאה אצל הפרסים בגרייטנק. בא לשם, מישהו הביא אותו, איזה פרסי אחד. הוא שאל 45 דקות שאלות. אחרי השיעור אמרתי לו, מיסטר אבסי, what do you have to say? אומר, I still have some doubts. יש לי עדיין קצת ספקות. אמרתי, ראה איך התקדמנו. באת אתאיסט, אחרי שעתיים יש לך קצת ספקות.
בואו קצת נמשיך לדבר ונראה שאין ספקות. שלוש שעות ישבנו בקולבה. עליהם השלום, קולבה בקווינס, סגרו את קולבה, קולבה בקווינס סגרו, בקווינס, מנהטן יש להם, בלונג איילנד יש להם. ישבנו שם שלוש שעות, אחרי שלוש שעות הוא אמר לי, אני חייב להגיד לך שאני ממש בשוק. אמרתי לו למה? הוא אומר, אני כל החיים שלי חשבתי שדת זה עניין של אמונה. דת זה עניין של אמונה. או שאתה מאמין, או שאתה לא מאמין. עכשיו, פתאום הראית לי שבעצם אפשר להוכיח שדת זה מבורא עולם. אז אני אמרתי לו, אז מה אתה הולך לעשות בנידון? מה הוא ענה לי? אני כבר מקרה אבוד. הייתי צריך להכיר אותך לפני 30 שנה. אומר, הייתי צריך להכיר אותך לפני 30 שנה. אמרתי לו, כל עוד אתה חי, אין כזה דבר, אתה יכול אפילו להשתפר 5-10%, זה כבר יעזור לך. הוא אומר, לא, אני עכשיו הבנתי שאני נשוי לגויה והילדים שלי לא יהודים, מאיפה אני אתחיל בכלל? אני מקרה אבוד. בסוף הוא אמר לי, סבא שלי היה חסיד סאטמר בהונגריה. סבא שלו היה חסיד סאטמר בהונגריה. שומעים? נחזור לעניין. אומרים לך חז"ל, אם אין בך דעת, מה שיש לך זה שטויות, העולם הזה כערף עין. מה זה העולם הזה כערף עין? עין, כל 6-7 שניות, אדם סוגר את העין ופותח. למה? וישרים. צריך לנקות האבק. וגם צריך שהשריר ינוח לרבע שנייה. השריר מקבל מנוחה קצת. כל 6-7 שניות, אדם ממצמץ. קרה לך פעם שאתה בכלל מרגיש שאתה ממצמץ? עכשיו אני דיברתי איתכם חצי שעה, כבר מצמצתי, אני יודע, 500 פעם. אני לא הרגשתי אפילו פעם אחת. זה לא מטריד אותי בכלל. זה אוטומטית, כל המערכת עובדת, ואתה לא מרגיש. אוטומט. עכשיו, חז"ל משווים את העולם הזה למצמוץ. העולם הזה כערף עין. נולדת, בית ספר, ישיבה גדולה, צבא, חתונה, ילדים, חתונות לילדים, הזדקנת, נגמר. צ'יק צ'ק. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו תיקח אדם חילוני גיל 70, בוא נגיד גיל 80, זה כבר גיל זקנה, גיל 80. הגיע לגיל 80, היום אנשים בני 70 רצים פה, ראיתי. אז העולם קצת השתנה, ברוך השם. גיל 80. יש לי איזה חבר חלבי, חצורי, הוא שומר על עצמו טוב, ככה בברוקלין. אז פעם אני אמרתי, יש איזה אחד בן 70, נגיד, זקן. אז הוא בא אליי, אומר לי, you offended me. אמרתי לו, למה? אומר לי, אני בן 70, אני מרגיש כמו בן 40. תעשה טוב, תגיד גיל 80. מאז לא הייתי מסוגל יותר להגיד גיל 70. כל פעם שאני בא להגיד 70, אני נזכר בפרצוף שלו. בקיצור, אדם עכשיו גיל 80, שוכב בבית חולים, הרופאים אומרים לו, תשמע, יש לך כך וכך זמן, ועכשיו הוא שוכב, באים אליו עם איזה נייר, אומרים לאדוני, הנה נייר ועט, תכתוב בבקשה את כל סיכום של כל חייך. סכם לנו את החיים שלך. כמה דפים אתם חושבים הוא יכתוב? אחד. חצי דף, דף, שלושה דפים, אם הוא ברברן, 10 עמודים, זהו. כמה זמן ייקח לקרוא את זה? 4 דקות, 5 דקות. כל החיים נכנס ב-5 דקות, הכל, הכל לבל אבלים. מה הוא יכתוב? שהוא היה בטראפיק, בתנועה, וזה, וישן, ושכאב לו הראש, זה לא חשוב כל הדברים האלה. מה יש לו לכתוב? נולדתי ככה, קיבלתי תואר כך וכך, נכנסתי לחברת כך וכך, הרווחתי כך וכך מיליונים, התחתנתי עם אשתי הראשונה, התגרשתי בשנת זה עם כך וכך ילדים, בשנת זה התחתנתי פעם שנייה, התגרשתי, הייתי חולה, נהייתי בריא, עוד פעם אני חולה ונגמר. זהו, עמוד אחד, זה כל החיים שלו. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם עכשיו יצא לו מהארון איזה רופא סיני, איזה קטנצ'י כזה, ברוסלי כזה, יוצא, אומר לו, אדוני, נכון שאתה עכשיו פה והרופאים כבר, איך אומרים, מיישים אותך? אומרים לו, אתה רואה את זה? אומר לו, הסיני, אתה רואה את זה? תסתכל טוב טוב. זה, אתה שותה את זה עכשיו, זה אוכל לך את כל המחלה ואתה יוצא כמו מלך מפה. כמו אריה. נקטה לגמרי. בלי כל השטויות שלהם וכל... אתה מוכן?
אומר, בטח, תביא. חזר לו האור לעיניים, תביא. אומר לו, רגע, רגע, מה, אני נראה לך פרייר? אני באתי מסין עד לפה. תשמע, טוב, טוב, אני בדקתי לך בחשבונות, וראיתי שיש לך שם הכל ביחד 100 מיליון דולר. מוכן. אני אעשה איתך חסד. אני אשאיר לך מיליון. 99, אתה תחתום שעובר אליי בווייר. איך שהאקאונטנט שלי בבייג'ין יאשר שהכסף עבר, אתה שותה את זה ואתה מלך. אתה קם כמו אריה. מיליון אני משאיר לך, מה אכפת לך, אתה בן 80, תחיה עם המיליון, תסתדר, תהיה לך מה לאכול, לא תהיה ברחוב, אל תדאג. מה אתם אומרים? היה מסכים. לא הסכים. איפה לחתום? חזק. ישר יסכים. שטויות כל זה, מה? בסדר. ואני בא ומקשה קושיה. נמצא שעכשיו, אחרי שהוא שתה מהנוזל הזה ככה, פתאום חזר לו האור לפנים, קם, רוקד, תמונות, בסדר, אשתו מתחילה סוף סוף לחייך אחרי חודשים של בכי, אז הוא עכשיו קם, כמה זמן הוא יחיה? בן 80 הוא, אולי עוד יום, אולי עוד שבוע, אולי עוד, אני יודע מה, הנה זה יוסי שריד, היה אריה, פתאום נפל ומת. אני, הדוד שלי עליו השלום, היה בן 80, אמר, אני הולך להביא הזמנות, היה איזו מסיבה, אני עוד מעט חוזר, הלך ברחוב, פתאום היה לו קצת, איש יושב על הספסל, נפל על הרצפה, זהו זה, מה, אדם יודע מה קיצו, שלא לדבר על פיגועי טרור וכאלה דברים, טוב, בקיצור, אז האדם הזה עכשיו, הוא היה עכשיו לרגע אחד, הוא בעצם, כמה זמן לקח לו לעשות את ה-100 מיליון דולר האלה? 50 שנה של עבודת פרך, שעות על גבי שעות, פגישות, טיסות, נסיעות, תנועה, בתי משפט, מלחמות, ויכוחים, בעיות עם שותפים, בעיות עם ספקים, אני יודע מה, גנבו אותו בבניין, זה לא יצא טוב, ארכיטק, הרג את עצמו. בסוף הגיע למה שהגיע. עכשיו הוא מוכן 50 שנה של עבודת פרך לתת בשביל יום אחד חיים. יום אחד חיים. והקדוש ברוך הוא אומר לך, טיפש כמוך. עכשיו אני נתתי לך מיליון ימים בחינם, לא יום אחד, מיליון. מה עשית בהם? ואז פתאום האדם מבין, בואי נע, כל החיים שלי עברו לריק. בסרט שלי תורה, חיים אחר המוות, הראיתי שם גוי שנפטר, וחזר לחיים. הוא סיפר מה היה לו, נכנס במנהרה עם האור, כמו שכולם מספרים. ואז הוא אומר, הראו לי שם את כל החיים שלי, רגע, רגע, בסדר הכרונולוגי. אומרים לו, ומה הרגשת? שימו לב מה הגוי אמר, אני קיבלתי צמרמורת, מהגוי קיבלתי צמרמורת, ואצלנו זה קל וחומר, בן בנו של קל וחומר. הרבה יותר גרוע. אנחנו יהודים, התביעה עלינו היא פי אלף יותר גדולה, אם לא פי מיליון. אמר הגוי, הרגשתי שלא השגתי דבר אחד בחיי, לא השלמתי דבר אחד בחיי, ולא הצלחתי באמת בדבר אחד בחיי. הרגשתי שאני מתחנן, תנו לי לחזור להתחלה, שאני אחיה הכל הפוך, אחרת ממה שעשיתי. אכזבה נוראית, הגוי מתאר. אז אני אמרתי, כמה מצוות יש לגוי הזה לשמור? שבע מצוות בני נוח. מתוכם שש הוא שומר גם ככה. נגיד שהוא לא רוצח, רוב הגויים לא רוצחים. אז הוא לא רוצח. נגיד שהוא לא גנב, אז הוא גם לא גנב. הוא לא אוכל רבר מן החי, הוא לא אוכל עכשיו משהו שעוד חי. זה רק בסין. הוא לא אוכל, הוא נורמלי. אז הוא לא אוכל. הוא מציית למשטרה, לבתי משפט. הנה, זה כבר ארבע. הוא מאמין באל אחד, אמנם הוא לא דתי הגוי הזה, אבל הוא מאמין באל אחד, מאמין שיש לעולם בורא. הנה, זה חמש כבר. הוא לא עושה עבירות מין עם השבעה קרובים אליו, ולא כל מיני דברים שאסורים על פי חוקי הטבע. אז יש לו כבר שש. אז מה הבעיה היחידה של הגוי הזה? אם זה נוצרי, אז זה עבודה זרה, שהוא מאמין בשיתוף, שיש לה השם בן. ואם זה ערבי, אז או שהוא רוצח או שהוא תומך ברצח. זהו, זה שני הדברים שהורס אותם. אם ערבי הוא לא רוצח ונגד רצח, והוא שומר, הוא יש לו שומר של מצוות בני נוח. ואם גוי, הוא לא מאמין ביושקה וכל השטויות האלה, הוא כבר יכול לשמור של מצוות בני נוח, והנה הוא צדיק. אני אמרתי פעם לזה ערבי אחד,
אני הרבה ערבים כותבים לי מכתבים מכל העולם, פרופסורים, מאבו דאבי, מקטר, מבחריין, כל מיני אנשים שיש להם קצת שכל. מתווכחים על הקוראן, על האסלאם וזה. אז אני אמרתי לזה ערבי אחד, שמה טוב. ערבי שהוא לא דתי, הוא רק מאמין שיש אל. בכלל לא דתי, לא שומר כלום. לא קוראן, לא כלום. הוא עדיף פי מיליון על המוסלמי הכי קיצוני והכי דתי שיש בעיני השם. אז הוא אמר לי, איפה ההיגיון? הרי המוסלמי סוף כל סוף הוא לא גונב, אשתו צנועה, הוא מאמין גם באל, הוא מתפלל 5 פעמים ביום, הוא עושה כל מיני, הוא צם 40 יום ברמדאן, אז למה הערבי הזה שהוא רק מאמין באל ולא עושה כלום, הוא עדיף בעיני השם על זה שעושה כל כך הרבה דברים? מוכן למות למען אללה, איך זה, איפה ההיגיון שלך, נכון? שאלה טובה הוא שואל, לא? אז אני אמרתי לו, אין דבר שהקדוש ברוך הוא שונא יותר משמסלפים את האמת שלו. השם נתן תורה במעמד של מיליוני עדים. כל עם ישראל ראה את השם ומשה מדברים. השם עשה אירוע גדול, זעזע את כל העולם בלי פייסבוק ויוטיוב, ככה לייב, הביא את כולם למקום אחד, ונתן לנו תורה, ואנחנו קיבלנו את התורה, ומאז כל ה-80,000 דתות וכתות שבאו אחר כך, הכל בלוף. כי כולם זה סיפור של אדם אחד שמעולם אף אחד לא ראה מה הוא קיבל ומה אמרו לו. הכל סיפורים, לך תאמין עכשיו, שבא מוחמד וסיפר שקיבל את הקוראן. עד אחד לא היה לסיפור. או מרי שחלמה חלום. עד אחד לא היה לסיפור. אבל היהודים, כולם יודעים, אף אחד לא מכחיש, קיבלנו תורה לעיני מיליונים. כל עם ישראל קיבל תורה וכתוב שם בפנים, כולכם שמעתם אותי ואת השם מדברים. מי היה מסכים לקבל תורה ממשה שכתוב שם שהוא שמע את משה מדבר עם השם, אם הוא לא באמת שמע? מי היה מסכים לקבל תורה אם כתוב שם שהוא היה במצרים לפני חודשיים עבד ועכשיו הוא בן חורין? מי היה מסכים לקחת כאלה שקרים? בואי נע, משה, מאיפה הבאת את התשבטים האלה? אנחנו לא היינו במצרים, לא היינו עבדים, לא יורד לנו לחם מן השמיים, ולא שמענו אותך מדבר עם השם. מה אתה מוכר לנו לוקשים? לך תביא ספר אמיתי, נשמע בקולך. מזה שכולם קיבלו את התורה, למרות שכתוב שם כל כך הרבה ניסים שקרה להם, סימן שבזה שהם הסכימו לקיים את התורה, הם חתמו. הכל אמת. אי אפשר, בחיים היהדות לא יכולה הייתה להתחיל כבלוף. בגלל שזה התחיל עם אלה שמדובר עליהם בספר, אי אפשר לרמות אותם. אז אני אמרתי לה, הוא שאתם באים וממציאים ספר שקרי וכותבים שם כל מיני חוקים שהשם לא נתן אותם, אפילו שחלק מהם דומה קצת ליהודים, אבל זה לא ספר של השם, זה הרבה יותר גרוע מלהיות חילוני, כי רפורמי הרבה יותר גרוע בעיני השם מאשר חילוני. חילוני בא אומר, עזוב אותי, אני לא דתי, לא מעוניין, יש השם, אין השם, תורה אמת, לא אמת, לא מעניין אותי, אני לא רוצה, אני אוהב לנסוע לים פה בשבת, ליחטה שלי, עזוב אותי, אוהב לאכול מה שבא לי, אוהב להתחתן עם מי שבא לי, לא מעוניין. מה אתה יכול לעשות? אין לך הרבה מה לעשות, חוץ מקצת להפחיד אותו, זהו, יותר מזה אין מה לעשות. אבל בא לך אחד עכשיו אומר, I'm Rabbi Jacobs, מחתן גבר עם גבר, מחתן יהודים לא יהודים, מרשה הכל. את הסוכה מתי הם בונים? מתי הם בונים את הסוכה? ביום כיפור. מביאים את הגויים עם הדריל, ביום כיפור בונים להם את הסוכה. מה עושים ביום כיפור? סעודת צהריים. מביאים את הכומר ואת הרבי, מנגנים בפסנתר ושרים. שינו את כל התורה, עשו את כל התורה, הכל מותר, אין בעיה, תאכל חזיר, תאכל מה שאתה רוצה. בקיצור, לא רק שהם לא מקיימים מצווה אחת, גם החילוני לא מקיים. אבל החילוני לא בא אומר שום דבר, זה התורה, אני לא מעוניין, עזוב אותי, אני לא בא לשנות את התורה. מה אומר לך הרפורמים? בטח, זה מצווה לעשות ככה. גם זה מותר, זה כבר לא נוגע וזה לא שייך. לכן אני אמרתי לערבי ההוא, כשאתם המצאתם ספר שהוא בלוף, ואתם מציגים את זה כאילו זה ספר של האל, זה סכם, זה תרמית הכי גדולה בהיסטוריה. לא היה לו מה לענות. לפני שנסכם וניתן זמן לשאלות, נחזור לשאלה הראשונה. אז מה באמת תכלית החיים? כמעט אף אחד לא יודע. יש אבון יותר גדול מלחיות כאן 80-90 שנה ולא לדעת למה נבראת?
הרי מה עשה את אברהם אבינו אדם כזה גדול? מה עשה אותו אדם גדול? אברהם אבינו הסתכל בעולם, ראה זה משתחווה לפסה, זה משתחווה לעץ, כולם עובדי אלילים. ואברהם אבינו אמר, זה לא יכול להיות שהנבראים הם האל. חומר, וזה לא ייתכן. אז אנשים משתחוו לשמש. אני פעם אמרתי לזה חילוני אחד, תגיד לי, מה יותר גרוע? עובד אלילים או חילוני? הוא חושב, אומר, אני חושב עובד אלילים יותר גרוע. חילוני לא השתחווה לפסל. אמרתי לו, אני אשאל אותך שאלה. עכשיו אתה רואה גוי, הוא מסתכל על כדור אש בשמיים. כדור אש גדול, השמש. מסתכל לפני השקיעה, רואה כדור אדום כזה, כדור. מה הוא עושה? משתחווה לזה, הוא חושב שזה האל. אלוקים יקר, תעזור לי, תן לי רפואה, אני אוהב אותך, תודה על כל מה שיש לי. הוא מדבר אל השמש, הוא חושב שזה האל. והחילוני בחיים לא אמר תודה, לא אכפת לו כלום, משהו, לא מעניין אותו האל, לא מעניין אותו כלום, תן לאכול, אכול ושתו כי מחר נאמר. אז מי יותר גרוע? אומר לי, עכשיו שאתה מציג את זה ככה, באמת זה יותר גרוע ככה. אמרתי לו, זה המסכן הגוי הזה, מהו השם? הוא חושב שזה האל. אין לו תורה, הוא לא קיבל תורה בהר סיני. לפחות מחפש את אלוקים להודות לו. ומה התורה אומרת עליו? מות יומת. מחפש את האל כדי להשתחוות לו ולהודות לו, אבל מצא את האל הלא נכון, מות יומת. ואתה גם לא מחפש בכלל את האל. קל וחומר, יותר גרוע ממנו. זה בכלל גוי ומחפש את האל. שלא לדבר על מוכן למות למענו, זה עוד עניין. ואתה מה? כל החיים תוכה. יום הדין, הקשבחו אומר לאדם, כל מה שנתתי לך 80 שנה, לקחת ממני והכל השתמשת בזה נגדי. כסף, תמיד השתמשת בו נגדי. בגדים, נגדי, לא צנוע. אוכל, לא כשר, נגדי. פה, רק דיברת שטויות, לשון הרע, רמאויות, שקרים, סילופים, כל מיני כללות. כל מה שנתתי לך לקחת ממני, גם תודה לא אמרת, ועכשיו אני עכשיו נותן לך כוס מים לשתות כי אתה צמא, אתה לוקח, שופך לי בפרצוף? יש בושה יותר גדולה מזאת? מה יגיד אדם? אם אדם באמת חושב, הכל במחשבה, בלי תורה, אני אומר לכם, בלי תורה אפשר להגיע למצב להיות צדיק. בלי תורה, רק משכל, הנה, אני בעולם, בואו תראו מחשבה שכלית, פילוסופיה. שימו רגע את הדת בצד. אני עכשיו יושב גוי, גוי ביפן, יושב וחושב. מסתכל על העולם, איזה עולם מדהים, חמצן, זה עצים, אנשים, אף, עיניים, הכל מסודר. טוב, יש לעולם הזה בורא, בתיים, יש פה סדר, רואים שיש לעולם הזה בורא, גלקסיות, הכל מסודר. אז הגוי הבין, שלב א', יש בורא, טוב. הבורא ברא את העולם, למה הוא ברא את העולם? האם מצאנו אי פעם שמישהו ברא משהו סתם? האם מצאנו, בן אדם, הנה עכשיו בן אדם עשה את הכוס הזאת, כמה זה עולה? שקל נגיד, שתי שקל. מה? השקיע בזה, עשה את זה עגול, שם פה ידית, נוחה, שם לזה תחתית, עשה לזה דוגמה, הכל מסודר, והגביע הזה, כל דבר ודבר שמו בו מחשבה. עכשיו שהעולם הזה רואים אותו, הוא כל כך מסודר, כל דבר שנברא, אם תבוא בעולם, תגיד לאדם, למה עשית בקבוק? סתם, שימם לי. למה עשית צלחת? סתם, לא יודע. למה עשית טלפון? סתם. למה עשית מפית? סתם. אין כזה דבר סתם. כל אדם, כל יצרן יגיד לך, בשביל זה, בשביל זה, בשביל זה, בשביל שיהיה אור, שאפשר יהיה לדבר, שאפשר יהיה לשתות. יש לזה תכלית. עכשיו, מה קדם למה? התכנון או התכלית? מה אתם אומרים? קודם כל היה תכלית. זאת אומרת, זה תכלית, זה רצון הבורא. מה זה תכלית? רצון הבורא, יש לו רצון. מה השלב הבא? רגע, זה חכה, אנחנו עוד לא ניגענו לזה. רצון, יש רצון הבורא. מה עושה הבורא עם הרצון שלו? מעביר אותו לשלב התכנון. מתכנן את הבריאה עכשיו, איך שהרצון שלו יתגשם. כן, אדם רוצה לעצמו בית גדול. אז מה השלב הבא? להביא ארכיטקט שיסרטט בית גדול. זה שלב התכנון. מה השלב הבא? שלב הבנייה. עכשיו אתה בורא. אז עכשיו השם מיישם את התכנון למעשה. עכשיו שיש כבר את הבריאה, ייתכן שהוא יברא כזה דבר ולא יגיד לנבראים מה התכלית? אז מה עשית בזה? אם אדם עכשיו עשה מחשב ולא נתן ספר הוראות,
המחשב הראשון שיצא בעולם, הוא בא עם ספר הוראות, אלפים של דברים, אם תלחץ על שלושה כפתורים, זה ככה יהיה. אם תלחץ פה זה, אם בזהה בטעות תיגע פה, המחשב יארס. אם ישפה, יש הוראות. אין הוראות עכשיו. מי היה יודע להשתמש במחשב? עד היום לא היה אחד בעולם שיודע שהמחשב קפה, לוחצים על שלושה כפתורים כדי לשחרר אותו. אף אחד לא היה יודע. כל פעם שהמחשב קצת עומס הוא קפה, נתקע עכשיו, הלך המחשב. היו זורקים מיליוני מחשבים לעולם לזבל. מה גרם שיודעים? בגלל שבא ספר הוראות. זה היחיד שידע את ההוראות, זה היצרן. לעולם לא היינו מגלים את זה לבד. לעולם. כמו למשל בפרה אדומה. פרה אדומה, הקדוש ברוך הוא אומר, קחו לכם פרה אדומה, פרה שכולה אדומה, אין לה שערות שחורות, חומות, לבנות, כלום. שלא עלה עליה עול, שלא שמו עליה שום משקל, שוחטים אותה, שורפים את האור שלה ואת כל הבשר והכל, לוקחים את האפר, מערבבים את זה עם מים, עם השילוח, עם אזוב, שזה זעתר בימינו, אוספים כל מיני תערובת ומשפריצים את המים האלה על הכהנים, ועכשיו הכהן התמה נהיה טהור. אומרת התורה, מה עכשיו אם אני רוצה לקנות פרה אדומה מגוי? אני יכול לסמוך עליו שהוא לא שם עליה עול? הרי פרה אדומה עולה פי אלף מפרה רגילה. אם עכשיו יהיה לאדם פרה אדומה ומשיח יבוא, יספרו לו מיליארד דולר עליה. מיליארד דולר. הוא יגיד, אני מוכר לכם את הפרה האדומה ליהודים בתנאי אחד, מיליארד דולר מזומן. מה נעשה? אין ברירה. חייבים את הפרה הזו. הוא יכול גם להגיד 100 מיליארד. יעשו מגביעות לשנה, יאספו, עד שיתנו לו, אין ברירה. לא יכול, מה, להרוג אותו אי אפשר לקחת כי זה גזל או רצח. חייבים לשלם לו. אז עכשיו אומרת התורה, אתה בא לגוי, אומר לו, אחמד, יש לך פרה יפה, אדומה, אני רוצה לקנות אותה. אומר, מה, נתפדל, הוא לא יודע עכשיו שזה שווה משהו הרבה. כמה אתה רוצה? $1,000, תביא כך. שאני יכול לקנות ממנו? מאיפה אני יודע? אולי הילד שלו ישב על זה אתמול בלילה. אולי הוא השתמש בזה, שם על זה, איזה שקי מח. אולי, כן, אולי נשען על זה. אני לא יכול לדעת. התורה אומרת שלא עלה עליה עול. איך אני ידע אם עלה עליה עול או לא? אומרת התורה, אם עלה עליה עול, יש שני סימנים שתדע. העיניים של הפרה נהיות פוזלות, הן כבר לא ישרות, הן נכנסות כלפי האף, ויש שתי שערות בצוואר שהן נופלות מיד ואי אפשר יותר בחיים להרים אותן יותר. זה מה שהתורה אומרת, זה תדע. מעשה היה, ובאו החכמים בזמנם לקנות, לקנות פרה אדומה מאיזה גוי. אמר ארבעה זהובים, ארבע מטבעות זהב. אמרו בסדר, מיד הוציאו, אמר אם היהודים לא מתווכחים על המחיר, משהו פה חשוד. יותר מדי מהר הוציאו כסף. אז הגוי אמר, טוב, חכו רק שנייה, הלך לשכן, אומר, תגיד, למה היהודים נהיו כאלה נדיבים פתאום? רק אמרתי, 4,000, שלפו מיד את הכסף, טוב, מהר, תביא. למה? משהו פה, מה, הם אוהבים את הצבע האדום? אומר לו, לא, מטומטם. זה יש להם מנהג, שאם תהיה להם פרה אדומה, הם צריכים את זה לבית המקדש וזה. אומר לו, כן, טוב, חזר אליהם. אומר להם, תשמעו חבר'ה, מה, אתם חושבים שאני מטומטם? גם חושבים שחשבתם שאני מטומטם, אה? אז 10 זהובים. אין בעיה, אחמד, תירגע. הוציאו מהר עוד 6. אומר, מה, אתם עדיין חושבים שאני מטומטם, אה? 20, 30, 50, הגיעו ל-1,000 זהובים. התחיל ב-4, תחשוב, התחיל 4,000 דולר, הגיע למיליון. עכשיו היהודים אמרו, טוב, אין לנו את כל הכסף, לא תכננו כזה סכום. בוא נתקע כף, מחר אנחנו נביא לך שק של 1,000 זהובים. אמר בסדר. עכשיו הוא אמר להו, אתה שמעת? הם נתנו לי 1,000 זהובים על הפרה. הוא אומר לו, אבל תשמע, אל תהיה מטומטם. תשים על זה שק של קמח כל הלילה. אומר למה? אומר לו, למה הם, אם ישב על זה משהו, זה לא שווה להם כלום. לא יהיה להם המשיח שלהם וזה. תשים על זה עול. אומר לו, כן, אומר, גם תיקח להם את 1,000 זהובים, גם תיתן להם פרה שלא שווה גרוש. הוא אמר, מכניס את זה ליהודים. הלך בפנים, שם עליה כל הלילה שק, חזרו למחרת הרבנים, אומרים לו, איפה הפרה? הביא את הפרה. אומרים לו, רגע, אל תיגע בכסף, חכה רגע. פתאום הרב מסתכל לפרה בעיניים ככה, השני בא, הביא זכוכית מגדלת, ככה מסתכל על הצוואר, אומרים לו, מהמילים האלה כתוב במדרש? צחוק
תעשה מהאימא שלך, לא מאיתנו. ככה הרבנים אמרו לו. אספו את כל המטבעות זהב לסל, שמו על הגב, הסתובבו והלכו. אומר המדרש, הגוי הזה נכנס בתוך הבית, שם חבל על הצוואר שלו, תלה את עצמו. כך יובדו כל אויביך השם, ככה המדרש נגמר. שומעים? אז עכשיו תראו טוב. זה למשל הוכחה שיש לעולם הזה בורא. איך מהסיפור הזה אתה מבין שיש לעולם הזה בורא? איזה אדם בשר ואדם בלי הוראות הבורא היה יודע שיש מתוך מיליארד צערות שיש בפרה, יש שניים פה בצוואר שנופלות? מי היה יודע לחפש את זה בכלל? ומי היה בכלל יודע להסתכל על העיניים של הפרה אם שמו עליה עול? בחיים לא היינו יודעים את זה. זה הקדוש ברוך הוא נתן שני עדים, כמו שכתוב, על פי שני עדים יקום דבר. שני עדים, אותו דבר בדגים, מה כשר? כל שיש לו קסקסת וסנפיר, כשר. אותו דבר בחיות, כל מה שמפריס פרסה ומעלה גרה, שני סימנים, כשר. כל דבר בתורה, שני עדים ומעלה. שני עדים, אם אין שני עדים, לא כשר. ונסיים בזה. אז תדעו לכם, אז יש את שלב הרצון, לא, התכלית, שזה הרצון, והתכלית עובר לשלב התכנון, ומשלב התכנון עובר לשלב היצירה, ועכשיו שיש את היצירה, נותנים ספר הוראות. עד כאן, שימו לב, בלי תורה אדם יכול להגיע לזה. יש לעולם בורא, כן, הוא שם אותי פה, כן, הכל הוא ברא בשבילי, כל החיות, כל החומרי גלם, כולם, אז הכל נברא בשבילי. האם ייתכן שהבורא ישים אותי פה ולא יגיד לי מה תכלית החיים? אז למה הוא ברא אותי? זה לא שייך. אז אם ככה, איפה התכלית? אז ככה אברהם אבינו התחיל. בטוח ששמת אותי אתה פה, איפה אתה? אני לא יודע איפה אתה. אני מדבר, אתה תשמע. שמת אותי פה? כן. תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? ורק אחרי 10 ניסיונות, השם התגלה עליו, ואז הכל התחיל. אבל אנחנו זכינו, קיבלנו תורה על מגש. מה זה תורה? מלשון הוראה. איך שאתה פותח את התורה, רבותיי, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אם בא לך חילוני, אומר, אני לא מאמין שהתורה מבורא עולם. הרבנים המציאו. איך בחצי דקה אתה מוכיח לו שאת התורה אדם לא יכול היה לכתוב לעולם? חצי דקה. אתה פותח את התורה, אתה אומר לו, תביא עיפרון. בראשית, אתה מקיף את התף של המילה בראשית, תף, מקיף את זה בעיגול. סופר 49 אותיות, שזה 7 כפול 7, 7 זה מספר קדוש ביהדות. למה 7 זה מספר קדוש? למה שבת זה יום שביעי? למה? למה הכל 7, 7, 7, 7, 7, 7 שנים עד שמיטה? הכל הולך בשביעיות, למה? כי העולם הזה יש לו 6 ממדים, צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. 7 זה יציאה מעולם הזמני, מעולם החומר, ומעבר לעולם הנצחי. יהודי הוא נצחי. לכן הכל אצלו הולך ב7. 7 זה מספר שמסמן את החומר, יציאה מהחומר, סליחה, יציאה מן החומר. אז אומר, אז עכשיו אתה סופר, בראשית אתה מקיף את התף בעיגול, סופר 49 אותיות, קיבלת וו. סופר 49 אותיות, קיבלת רש. סופר 49 אותיות, קיבלת ה'. המילה תורה מוצפנת כבר מהפסוק הראשון בתורה בדילוג של 49. אתה אומר, מעלה מקרה, איזה נס, תראה מה יצא. עובר עכשיו לספר שמות, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, ואלה שמות, מקיף את התף של שמות, סופר 49 אותיות, וו, 49 אותיות, רש, 49 אותיות, היי, עוד פעם תורה בדילוג של 49. הולך לספר ויקרא, פה יש לך דבר יפה, אין את התורה, יש יוד, היי, וו והי. יוד כה וו כה. יוד, היי, וו והי. בדילוג שווה של 7, באמצע. ואז ספר דברים, וספר במדבר ודברים, עוד פעם תורה, רק הפעם משמאל לימין, בדילוג של 49. יש לך חנוכיה של 5 נרות. הנר הממצאי, שזה הבסיס, זה השם של הקדוש ברוך הוא. יוד כה וו כה. והשניים האחרים, תורה בדילוג של 49, מימין לשמאל, משמאל לימין. שהעולם הזה, המרכז שלו זה הקדוש ברוך הוא, והתורה היא מקיפה את כל העולם. בלי התורה אין עולם. מה זה תורה? תורה מלשון הוראה. בעזרת השם, בעזרת השם, אני רק רוצה לסיים.
אדם שלא ידע את התכלית, לעולם לא יגשים אותה. והדרך היחידה לדעת את התכלית זה ללמוד את התכלית בתורה. ומי שלומד את התכלית ואין בו דעת, גם לא עזר לו כלום, כי הוא לא מיישם. איך אומרים באנגלית? Better late than never. מוטב מאוחר מאשר אף פעם לא. גם אדם בגיל 50, 60, 70, 90, 100, כל עוד הוא חי, עדיין יכול לתקן. אחרי שעצם את עיניו, יכול להיות שאיחר את הרכבת. עכשיו, אדם חי, יש לו בחירה. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאפשר לבחור במוות, אפשר לבחור ברע. ואתה חי, אתה חי. איפה כתוב בתורה שמי שמנותק מהשם יום יום, הוא נקרא מת בעיני השם? קורא לו מת. איפה יש פסוק כזה? מי יודע? פסוק מפורש, אין על זה ויכוח. אם אתה מקושר אליי ואתה שומר מצוות ואתה לומד תורה ואתה מתפלל ואתה מניח תפילין, אתה נקרא חי. אתה לא עושה את כל מה שאמרתי, אתה בעיניי מת. איפה זה כתוב? גם תרוויח מיליארדים, זה לא משנה, אתה מת. איפה זה כתוב? רשעים בחיים מקרים מתים. זה חז"ל אומרים. איפה כתוב בתורה? ככה כתוב. אם תשמרו את מצוותיי, מה כתוב? אחרי כל הרשימה, ותלכו בחוקותיי וכו', למען תחיו. אם תשמעו בקולי ותשמרו את המצוות שלי, זה יביא אתכם לחיים, למען תחיו, או להטיב לך ולבניך עד עולם. אם תשמעו בקולי, אני אטיב לך ולבנים שלך לנצח. או למען ענותך, לנסותך, אני מענה אותך, אני מנסה אותך, אני מנחית עליך, אתה צורח, קשה לך, אתה בוכה. אני איתך, אל תדאג, כל בהשגחה. למען ענותך, עינוי, אתם לא, אני לא צריך להגיד לכם מה זה עינוי, כן? למען ענותך, לנסותך, אני מנסה אותך כל רגע, בצער, בכאב, אתה איתי או שאתה ממורמר? מה כתוב בהמשך? להטיבך באחריתך. כל זה למען הרגע הסופי, שאז אתה תגיד, שתבח שמו, הגיע האור. להטיבך, אני אטיבך בסוף, מה אתה דואג? אתה לא סומך עליי, מה אני שקרן, מה אני איזה פוליטיקאי? נסיים בבדיחה, יש איזה פוליטיקאי, הוא היה מאוד פופולרי, אבל לא השם, לא כלום. יום אחד הוא נפטר, הוא מגיע לשמיים, אומרים לו, שלום אדוני, שלום אדוני, שלום אדוני. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תראה, אני בדילמה מה לעשות איתך. מצד אחד, אתה רשע מרושע, לא שמרת אף מצווה, לא כלום. מצד שני, 5 מיליון הצביעו בעדך. אי אפשר להתעלם מזה, יש לך כוח, בחירה גדול. אז אני אגיד לך מה, אני אתן לך ויזה מיוחדת. הנה ויזה, קח את הוויזה, תלך, תראה בגיהנום מה הולך, תחליט אם אתה רוצה להיות שם או לא. אחר כך תעבור לגן עדן, תראה מה הולך שם, תחליט. איפה שתחתום, שם נשים אותך. מקובל עליך? פוליטיקאי אומר, אין כמוך השם, אתה צדיק, כמו שהחרדים היו אומרים, באמת צדקו. טוב, הוא מגיע לגיהנום, רואה גיטריסטים, זמרים, כינור, הזמר הפרסי, והזמר העיראקי, והזמר הצרפתי, וים, ככה על המים בשוויץ, ויש לו אונייה, וזה דגדגים, וזה עכשיו עם המנגל, והשני משחק טניס. אומר, זה גיהנום, אתם מתוחים? אומרים, כן. מה, אתה לא רואה מפה, תסתכל. אומר, כן, אני יכול להישאר פה? אומרים, כן, רק תחתום פה, אתה נשאר פה. טוב, טוב, תראו לי מה יש שם. העבירים אותו לגננת, קורא כמה אלפי חרדים. מה רש"י אומר פה? תראה, תוספות אומר ככה. לא, לא יכול להיות, תביא חומש. מה? מה פה? זה גן עדן? לא, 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 לא יכול להיות פה דקה, אני אלרגי לאלה. מהר, מהר, תחזיר אותי לשם. אמרו, לא, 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 אתה חייב לקבל החלטה. לא, לא, אני, מה, אני כל החיים שלי ברחתי מהאנשים האלה. לא יכול להיות פה דקה, מהר, מהר, קח אותי חזרה. אתה בטוח? אתה רוצה לגיהנום? כן, מהר לגיהנום. אמרו, לא, אוקיי, אוקיי, חתמת, תחתום. חתם, נתנו לו דחיפה. יצא. מדבר. אש, כל מקום, אנשים שרופים, ככה, צורחים. אומר, רגע, רגע, מה זה? איפה הרקדניות? איפה הים? איפה הזמר הפרסי? איפה?
אומרים לו, לא, היה טמבל, זה היה לפני הבחירות. עכשיו זה החיים האמיתיים. מבטיחים, מבטיחים, מגיע יום הדין, שכחו, מי זה? זה זה שתמך בך בבחירות ומימן את השלטים, וזה תגידו לו שאני עסוק עכשיו. כפוי טובה, לא ייקון לנגד עיניי, השם אומר. אני רוצה לברך כל אחד ואחד, יש לכם איזה שאלות לפני שמסיימים? אני רוצה לברך כל אחד ואחד מכם, בעזרת השם, שהשם ימלא את משאלות לבכם לטובה, כל אחד יזכה להתקרב לקדוש ברוך הוא, כמה שיותר יותר טוב. בריאות איתנה, אריכות ימים, תודה רבה לבעל הבית, השם יברך אותך, כל הברכות, רפואת הנפש, רפואת הגוף, בריאות, שמחה, עושר, ויהיה בעזרת השם תמיד אורחים בביתך, אמן. תמיד תזכו לעשות את רצון השם, אמן. כולנו, וכן ירצון ונאמר אמן. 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 אמן.